פה זה בחיים, להכיר את הקדוש ברוך הוא? אף אחד לא ראה את הקדוש ברוך הוא, נכון? באמת אנחנו רואים אותו כל יום, וכל אחד רואה את הקדוש ברוך הוא, כל יום וכל יום. בדיוק הפוך מה שאנשים אומרים, כאילו אפשר את הקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות שכולם רואים את הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מי זה? זה המציאות. זה המציאות שקורה לך כל יום. הקדוש ברוך הוא מי זה? זה המציאות. זה המציאות שקורה לך כל יום.